כבר תפסיק לדבר על אנימה. וואו, חברים. אוקיי, חברים. פאג נגד נאצ'ו, קינג די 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 נגד פוקס. יופי. ואני שמח שפנסי מצטרף אליי, כי פנסי קולני לא פחות ממני, ואני קצת מאבד את הקול. פנסי, אני שומע עוד רענן. אני רענן מאוד, בדיוק שטפתי פנים בלי לנגב אותם, כי אין להם נייר. תודה. טוב, אז יאללה חברים, אנחנו מתחילים. בינתיים, שניהם על 0 אחוז, ככה. אבל אני חייב לדעת שזה מרשים לראות מישהו כמו נאצ'ו, מגיע כל כך גבוה בהייפ, סוף סוף. וואי וואי וואי, איזה מיס אינפוט. אני לא יודע מה זה היה. זה היה מיס אינפוט, אני חושב שהוא רצה לעשות ראנבק, גורדו, ואז הסנאפבק של הפרו-קונטרולר מוציא אפלי. אבל הקטע, פאג הוא שחקן ש... וואי וואי, זה אפסוט. לא ייתן לך להניש אותו עם טריקים, אוקיי? בינתיים נראה שפאג פה די בהובלה, ונאצ'ו מאוד קשה לו לעמוד במהירות של פוקס, אבל אל תשכחו שפוקס מאוד לייט. יפ, גורדו ב-70 אוף סטייג' יכול להרוג פתאום. ברור. ניסיון לדאש אטאק. וואי וואי, נאצ'ו חייב להיזהר, אפס מה שבא יהרוג אותו. יהיה פאניש נחמד. אוקיי, אפס מה של הפלטפורמה הולך להרוג אותו. אתה ראית שבסטים מאוד כיפות זה פוגע מתחת ללץ'. ראינו את כל הפליים המדהימים שנאצ'ו עשה בסטים מאוד כיפות. מאוד התלהבנו. השאלה אם הוא מצליח לעשות את זה מול פאג. פאג שחקן כל כך מהיר. אומייגאד. ריד על הנחיתה, תופס אותו עם האף סמאש. על הקפיצה. כן, זה היה... לא, הוא קפץ ונחץ, לא היה לו משהו לעשות. גם היה... לא חושב שהוא הספיק. נראה שנאצ'ו יחזיר את זה. ואנחנו בינתיים פה במשחק מאוד איבן. יפ. או, קורטע. אבל פאג כל כך טוב בפרשר לשילד הזה ולקרוא את הדיפנסיב אופשן שלך, האם אתה עושה רול, האם אתה עושה קפיצה, הוא כל כך טוב בזה. פאג שחקן מדהים, הוא אחד מהאנשים הכי סבלניים ואגרסיביים באותו הזמן שיש לו. אוי, לא, הוא בסדר, הוא בסדר. וואי, זה היה... זה קרה גם בסדר עם מאוד כיפות ונלחצתי והוא חזר, אבל דירקשן על ארדוג' במקום הזה מפחיד. תשמע, זה בעיה בכללי במשחק, נגיד יש לך דמויות כמו פוקס, יש להם תיארי על האחד הזה עם המלא היטסטן, זה מבפר שילדים לבאפר דרדודג' וזה מאוד מאוד כואב. פאג עוד לא מצליח למצוא את הטיימינג להעניש את האפי הזה, אבל בקצב הזה הוא ימצא את זה כי הוא לא נפגע מזה. וואו, איזה אפר. האפר שבא של פאג יהרוג, אבל בוא נראה מי מצליח להרוג קודם. או, אחלה דאונר. אוקיי. והוא מחטיא שם את הטק. דאונר, לא, הוא לא מחטיא את הטק, הוא לדעתי תפס אותו בקושי. כן? אוקיי, אוקיי, פייר, הוא חוזר. אוקיי, הוא נראה לי שזה ניסיון יפה. נאצ'ו לא מחשב את זה שלפוקס יש הרבה סטארט-אפ בריקוברי שלו, ונאצ'ו ישר בלי אחוזים לוקח עוד סטוק, שזה מצוין. סוגר את הפאר. בטח. הוא אחלה נר. זה מאוד חשוב לא להתקע בפאר נגד פוקס. והוא פשוט רץ על פאג. פאג. אני לא... אוי לא, אוי זה כואב, אוי לא, אוקיי. 92 אחוז, 108 אחוז, וזה הכל היה טרו קומבו. טופ טיר, אז חברים, זה מדהים. לא, אני לא חושב שפוקס טופ טיר למען האמת. למה לא? זה ההוט טייק שלי, אני חושב שפוקס הוא ההיי טיר. זה הכל תלוי איפה אתה שם את הטופ טיר, נגיד פוקס הוא טופ... אני חושב שהוא טופ 15, לא טופ 20. אני חושב שטופ 15 זה עדיין טופ טיר, במשחק הזה לפחות. אוקיי, תופס אותה נחיתה, לא? רגע, וואי, הוא חי! אומייגאד. רגע! הוא שרד! זה רסיץ! זה רסיץ! אוקיי, לא, זה היה הרוב. מגיע לו, מגיע לו. לא, נאצ'ו צריך ללמוד טיפה להתאפק עם האופציה הזאתי. אתה לא באוזר ג'וניור, אחי, אין לך את הפריבילגיה. אבל אתה יודע, גם אותך פאג הניש על זה דרך אגב. אני ראיתי אותו מהניש אותו אחר על זה. ביג בריין. אבל מה שכן... אני חושב שמוד קיפוד לא הצליח להניש את זה כל כך כי הוא הלך על האפסמש בלג' כן, וזה לא כל כך עבד לו ולא, הוא כן הצליח לפגוד מזה אבל הטיימינג מאוד ספציפי בדיוק פאג מהיר הוא ירוץ לקצה השני ועדיין יספיק לחזור בדיוק פוקס זה אחד הפאנישר הזכי טובים במשחק עכשיו בואו תשמעו אותי כבר מתלונן על ברדר ג'וניור ברדר ג'וניור שם מקקופה בצד השני של הזירה פוקס רץ כל הדרך ודפק לו אפסמש בואנה חברים, הסלון שלי במשחק, לא ידעתי. טוב, יאללה, קלוס. מאחורי אפשר לראות פאבג'י, ואולי זה מסמן את הבאטל רויאל שהולך פה בטורניר הזה. אולי. עכשיו, פאג לקח משחק ראשון בקושי. נכון. אני רוצה לראות אם נאצ'ו יצליח לעמוד במומנטום שהיה לו קודם, או שהוא יאבד את זה. אני, בוא נגיד, מקווים שהטוב יקרה לשניהם. אבל בחירה מעניינת של נאצ'ו,
כי הוא שם לב מן הסתם אפ סמש אפר, אז זו זירה בהחלט... כן, זו זירה מצוינת, אמרת אותו, ואני חושב שהוא אוהב את קאלוס. יפ, קאלוס זירה שכל זונר במשחק מאוד אוהב. הוא הלך שם על זה בגלל שהוא היה עושה ריגרב, אז יפה מנאצ'ו. אפ טילט, פר. לא, אין פה אפר. לא, נאצ'ו מאוד טוב עם הנחיתות שלו. אבל הוא נהנש בכל זאת. הוא פלוטי, נאצ'ו לא מצליח לנחות. וואי מי גאד. רגע. פוקס עם רייג' על DDD. DDD יכול לדעת שאתה כבר יכול להרוג אותו כאן. לא, ב-30%. בטח שכן, זה פוקס. אני ראיתי את פוקס גם את ב-10. לא מדעת של DDD, כן, אבל מדברים טומטמים. אני פעם הרגתי פוקס ב-20% עם הסייד ביאפי של ג'וניור. אוקיי, אבל אפסמש פשוט וזהו. זה אפסמש, נכון? כן, נראה לי שזה היה אפסמש. אני לשנייה איבדתי ריכוז. זה היה מלמעלה אז. תשמעו, אבל נראה לי שפאק פה בהובלה מאוד מאוד גדולה, מאוד מצליח לשמור על המומנטום שהיה לקודם, ו... בוא נראה עם נאצ'ו, עם דילי, זה לא רק נראה לך, הוא שולט במשחק הזה. הובלה של יותר מסטוק כבר. והדאונר הזה עושה לו שילד פוק. אחלה של טק, של ג'אבלוק. וואי וואי, זה קומבו. זה היה אחד הקומבואים היפים שראיתי, באמת. הוא באמת היה יפה. פאג עשה את הפנסי. לא, לא, אל תחמיא לעצמך, אוקיי? וואי וואי. לא, אני לא חושב שנאצ'ו חוזר מזה בלי להעליב. אני חושב שהוא פלייר מצוין, אבל אני לא יודע אם DDD יעבוד לו במאשאפ הזה. הוא חייב לעבוד לו, זה נאצ'ו. אני חושב שנאצ'ו יצטרך להחליף. אבל לך תדע, אולי הוא יצליח. אולי, אבל אולי הוא צריך ללמוד הרגלים של הסף למשחקים הבאים. לשים לב למשהו, אבל זה כל כך קשה. אני אגיד לך את האמת, שפאג לדעתי זה הבן אדם שהכי קשה ללמוד את הרגלים שלו בכל הקומיוניטי כאן. ושמנו לב לזה, מושי לא יצליח ללמוד אותו, ומושי ידוע בזה שהוא לומד אותו. גם אני בקושי מצליח ללמוד, הוא לא מאוד קשה. אני חושב שפאג פוטנציאלית יכול יום אחד להיות הפלייר הכי טוב שלנו. הוא ללא ספק קונטנדר, הוא מושי ואדום כנראה. מייטי. וגם אתה צריך לנצח את הטורניר הזה ואז לדבר איתי. בסדר. אבל כמובן שגם אתה שם למעלה. אוקיי. נאצ'ו. לא. נאצ'ו כבר איבד את הסבלנות שלו. אבל לפחות להשיג סטוק, אתה יודע, זה משהו בשביל המנטליות. אוקיי, יש סטוק. אוקיי. זה בשביל המנטליות, אולי כמה שנאצ'ו יכול להשיג ולהיות במומנטום לקראת המשחק הבא. שבוא נראה אם נאצ'ו יכול לעשות לנו פה מגה בעיר ולהעיף פריסטו קומבק. לא, אין מצב שהוא חוזר בזה. ונאצ'ו, נאצ'ו טוב. אל תבלזלו בנאצ'ו. נאצ'ו טוב, אבל אני לא אמין אם נאצ'ו יחוזר מזה. וואי, אני לא מאמין שהוא שרד את זה. לא, זהו. לא, הוא עדיין חי. לא, זה אחוזים גבוהים מדי. כן, אבל heavy זה מאוד קל להשיג עליהם את הקומבו הזה. כן, נכון. אני רואה שנאצ'ו קצת מחטיף לו ככה בקטנה. כן, וזה אחלה מומנטום שלו. אולי אפילו בשביל המשחק הזה, אולי הוא יכול לנצח את זה. אולי המשחק הבא, המומנטום הזה טיפה יעזור לו. אבל אולי הוא כבר יכול לנצח איכשהו את המשחק הזה. אני קשה לי להאמין, אבל אתה יודע... אפסמה של DDD יכול להרוג באפס. מי נפגע מהאפסמה של DDD? אני רק אומר, פוטנציאלית, זה יכול להרוג באפס. How you lose to DDD, just combo him. Exactly. לא! אתה אמרת שאי אפשר להיפגע מזה. הוא לא, זה לא... כל מי ששאל פנסי לא עושה קומנטרי, זה לא אני. לא, למה? אוי, נאצ'ו... הוא חוזר! נאצ'ו חוזר, וואו! 70% על פאג! אני לא מאמין! אוי, גאד! וואו! הקומבק הכי גדול בהיסטוריה של סמאש ישראל! וואו! נאצ'ו מריץ 3-stock קומבק! בפליי הכי מטורף שראינו היום! גאד! וואו! יאללה נאצ'ו! וואו! מדהים! מה רשום לנאצ'ו על השיער? אנחנו כולם חותמים לו, כל מי שיגיע לטופ 8 חותם לו על הראש. אוקיי. אתה מבין? חברים, אתם מבינים שנאצ'ו הולך לחתום לעצמו על הראש? נאצ'ו הולך לחתום על עצמו. וואו, אני לא מאמין על הקאמבק הזה. ואתה אמרת לו שוט, ואנחנו אמרנו שצריך לחשוב על המשחק הבא. וואו, אתה חגר. כבר הספדת את הדידי. תזכירו לי לא לזלזל בנאצ'ו יותר בחיים. וואו, והמומנט, אוקיי, אם היה ספק על, במי יצא, אצל מי המומנטו נמצא, אני חושב שאין ספק, אוקיי? אחרי פריסטוק כזה, כשאתה על
140%! הוא חזר, הוא היה ב-160% של הפאג, היה 3 סטוקים, ל-140%. 140. והוא חזר, הוא ליטרלי לא נפגע אפילו פעם אחת, איזה 2 סטוקים. יפ, הוא נפגע! נפגע אולי פעם אחת כל סטוק, משהו קטן, אבל מטורף! וואו, זה היה... טוב, נאצ'ו נשאר דידידי. למה לא? למה לא? אחרי כמה כזה? אני אומר, מטורף! וואו! 37%! איזי מני! לא, טיפ, לא! אוקיי, הוא יצא. זה מפחיד. באמת זה מפחיד. מתוך צ'אמפ יותר קשה לי לצאת מזה. לא, האפטילט של פוקס על דמות כבדה, איזה פחד. או. והנה פאג בלג', זה איפה שהוא הכי מפחיד. הוא לא ייתן לך לצאת מהלג'. כן, זה נכון. יודע מה, לא הייתי אומר שהוא הכי מפחיד כאן, אבל הוא... לא, ביחס לאנשים הכי אול ראונד שיש להם. פאג טוב בהכל. בינתיים אפשר להגיד שזה... אוי! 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 חברים, וכל מי שאומר לי שדידידי לא פאקינג טופ אחד במשחק הזה לא עשה. אתה מתכוון טופ אחד באונליין. אבל אני חושב שדידידי די טוב. אני באמת חושב שהוא... אני אישית, אין לי הרבה תקוות על דידידי, אני חושב שהוא דמות לא טובה. ונאצ'ו גם חושב ככה. בסדר, אבל כל אחד חושב שנה שמראה לנו פה דברים מטורפים היום, אני אפילו לא ידעתי. כל אחד חושב שהמיין שלו רע. לא, את האמת ש... אם אי פעם היית בקרקטר דיסקורד של לאוטיר, כולם חושבים שאתה הייטיר. זה ככה זה. אני משתגע מדלית. שולקמן, שולקמנס חושבים שהוא לא מפסיד שום מצ'אפ. בסדר, גם אני חושב. אוקיי. השאלה תעז להגיד לי שהוא לא מפסיד לסניק. בואו נחזור למאץ' ככה. יש לנו פה את נאצ'ו עם ליד. לא קטן, למה אני אומר ליד לא קטן? כי אל תשכח שזה דידידי שלא מת אף פעם נגד פוקס שמת במכה אולי הבאה שלנו. לא, אבל הג'בלוק... לא, הוא לא צריך לדאוג, מוזר שהוא הולך על האפסמש, כי האפסמש הזה עכשיו סטייל. האפסמש עכשיו אולי יהרוג. לא, הוא סטייל, הוא סטייל. אוי, אתה מסוכן. זה לא יהרוג לדעתי. עכשיו כן. עכשיו זה יהרוג, אחרי הדאונר. הרג בקושי. בקושי הורג את הפינגווין הזה. 25%. איזה קרדיט פאג מוצא כאן. הוא פתח כן. פאר. נראה שפאג הרבה יותר סבלני הפעם. אבל... הוא תפס לך מודו שהוא ביטחון במאץ' הקודם ופשוט איבד את הכל ברגע האחרון. אבל זה לא אומר כלום. אחרי הקאמבק הקודם, אני לא אספיד אותו גם אם זה יהיה JV4 כמעט, אוקיי? וואו. נאצ'ו פשוט... אני חושב, אני באמת חושב שזה היה הקאמבק הכי גדול בכל ההיסטוריה של סמאש. בחיים לא ראיתי קומבק כזה. בכללי, בכללי לא ראיתי קומבק כזה. אפילו הם כאלה לא עושה קומבקים כאלה. זהו, בכללי לא ראיתי אי פעם קאמבק כזה. זה מטורף. MKL, יש לך פה קונטנדר, נאצ'ו, אל תשכח כמה אתה מפחד מזאקי. זה היה מיקסאפ יפה מאוד. נאצ'ו כאן עדיין מאוד סבלני, קצת מתקשה בהריגה, אבל זה דידידי. דידידי נראה לי, אני חושב שהוא לא, הוא עדיין לא בסכנה של למות, אלא אם כן הוא עושה די לא טוב. אוי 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 אוי. ביי ביי. לאה! וואו. אוקיי, אוקיי. פאג החליט להיות סבלני במקום לנסות להעניש, הוא איבד על זה את הסטוק. אומייגאד. נאצ'ו מראה לנו היום דברים מטורפים. וואי נאצ'ו ביתרון עכשיו, אוקיי? נכון, נראה. משחק קודם... וואו, גורדו! משחק קודם הוא היה במצב הזה עם שתי סטוקים יותר לפאג. אז המשחק הזה, מה זה? זה קייק ווק לנאצ'ו. וואי וואי וואי, נאצ'ו חייב להפסיק עם הרולים האלה. הרול יהיה מספיק סטייל כדי שיפגעו בו. אוי, הוא עשה את זה עוד פעם. ככה הוא לקח את המשחק הקודם, זה היה... 60%! לא, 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 נאצ'ו לא! אין נאצ'ו! אוקיי, אוקיי, בסדר. לא! אוקיי, בסדר, זה הגיע לו על הג'קהמר הזה. אחי, איזה פאקינג צבועים אתם! כשנאצ'ו מנצח, כולכם פאקינג צועקים של כל טורפים, וכשפאג מנצח אתם... חברים, תצוגה מדהימה פה היום. אז רק ממשיך! חברים, אני רק רוצה להזכיר שכל מי שחושב שג'יגליבוף זה דמות גרועה, ג'יגלי פאף? אתם טועים, אתם טועים. מה הקשר לג'יגלי פאף? כי בצ'אט כל הזמן אני רואה מישהו שמתענה על ג'יגלי פאף. זה... ג'יגלי פאף פלולס. בסדר. זה פלולס. ג'יגלי פאף, בסדר. לא, ג'יגלי פאף לא טוב לדעתי. לדעתי ג'יגלי פאף, הוא לא מדהים. בוטום 10. לא מדהימה, כן, אבל היא לא גרועה מספיק בשביל להיות גרועה כמו שאומרים שהיא. הקטע בג'יגלי פאף זה שאתה צריך להכיר את המצ'אפ, כי אתה צריך לשחק את המשחק של ג'יגלי פאף. אני חושב שג'יגליפ לא דמות טובה, אבל לא מספיק גרועה בשביל להיות בוטום טרי כמו שאומרים שהיא. לא, אבל זה קטע, אני באמת מתכוון לזה, אוקיי? בן אדם שלא מכיר את הג'יגליפ פאף מצ'אפ יכול לחטוף את
ברור. סיוט. אבל אנחנו יכולים להגיד את זה על כל מאצ'אפ. לא נכון. לא נכון, לא צריך להכיר את הקירבי מאצ'אפ. אחי, ג'וניור. אוקיי, הקירבי מאצ'אפ אבל... גם קירבי יכול להיות מאוד מאיים. הוא יכול להיות מאיים, אבל... לא יודע, הוא מאוד סטרייט פורוורד. זה כמו לוסינה, אוקיי? אתה יודע מה לוסינה רוצה לעשות? שמע, אני לא יכול להגיד אותו דבר בנוגע לקירבי. אני חושב שלקירבי יש קצת מה להציע. למרות שהוא ממש ממש גרוע, וזה די ברור. קירבי, הדמות הכי גרוע במשחק, וזה חבל לי. אתם חשבתם פעם כמה טוב קירבי היה עם האנימציה של הקפיצה שלו הייתה נורמלית? איזה מטורף הוא היה יכול להיות. יפ. אוקיי, פאג נגד נאצ'ו. טוב, אנחנו... משחק 4, המנצח הולך ללוזרס פיינלס. נאצ'ו, אני לא מאמין שהוא בכלל פה, אבל הוא שם... זה מדהים, נאצ'ו עשה רן מדהים היום. גם בטורניר הקודם, נאצ'ו סלפטון בטירוף. נאצ'ו, אני חושב סוף סוף מוציא את הפוטנציאל שלו שכולנו אומרים עליו כבר חודשים, בכל הכבוד. אוקיי, אחלה של... זה הולך לכאוב 23% מג'אב, אאו. הרידים האלה של פאג על הדיפנסיב אופשנס, כל פעם מרשימים אותי, אחלה אפשר. עוד ריד על הקפיצה. בואו, נאצ'ו לא מפחד, הוא יודע מה הוא עושה, הוא מצליח לשמור על הרוגע שלו. ניסיון יפה לגרב, אני לא בדיוק בטוח מה קרה שם. אני לא אומר את זה מאוד קיפוד, אני אומר אבל שיש מצ'אפים שאתה יותר צריך להכיר בשביל לשחק ברמה הבסיסית, כאילו אם אתה לא יודע מה הפיקמנים של אולימר עושים, הלך עליך. הלך עליך, באמת שהלך עליך. חברים, אני רק רוצה להזכיר לכולכם שאולימר זה הדמות הכי גרועה במשחק. אני שמעתי את זה מ-W for Wombo. אוקיי. אז אני יכול... אתה מתכוון F for Wombo. טוב, אנחנו כרגע עדיין איבן כאן. די סטרייט פורד, כל אחד מביא היט אחד לשני. יפ, מאוד איטי מפאג וזה. אוקיי, אוקיי. אחלה נר אפסמן. ראינו אותו מפספס את זה, אז יפה שהוא לא קורה הפעם. או! הדש, זה כמו האפסמה של ג'וניור. רק לא האפסמה של ג'וניור. רק הרבה יותר לאגי. אבל מצד שני פוגע כל כך מתחת, כן. זה פוגע מתחת ללש. פוקס, נס, אני חושב שגם וולף והירו הם דמויות, וארסן, גם כן דמויות שיש מלא מכות שהם יש להם לאסטינג היטבוקס שפוגעות בהם בטירוף מתחת ללדג'. איך אתה שוכח את שולק? הפר שלו פוגע כל כך הרבה מתחת ללדג'. לא, אני מדבר על הריקובריז שלהם. הם נפגעים מתחת ללדג' כאן על הקצה. הבנתי. טוב, אני חושב שאנחנו עדיין כאן די איבן. וואו, קובו נחמד של נאצ'ו. גם פלוטנה מפורסמת בזה. פלוטנה בפיץ. ברור, פלוטנה, אפילו לא נתחיל לדבר על פלוטנה על זה. אוקיי. נאצ'ו... לא בהובלה, אבל... וואו, מה זה היה? זה היה... הוא עשה רול, אבל זה היה פריים פרפקט מפאגו, קרוב מאוד לזה. כנראה. בזמן האנימציה של הרול. הוא כנראה תפס את הקצה של הרגל של הרול. יש מלא דמויות במשחק הזה שהרול שלהם הוא לא אינבינסיבול בסוף האנימציה בקצה של הרגל. לא, אצל כולם זה לא. לא, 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 לא. יש את פלקו. פלקו הוא אינבינסיבול בכל האנימציה וקופץ איזה שליש שלה. מטורף. אתה יכול לראות את זה בטריינינג מוד אם אתה שם את זה על... פלקו, גם לינק יש לו רול ממש טוב. יש כמה, גם רוב. רוב גם כן יש לו רול אינבינסיביליטי כל האנימציה. אבל בזמן שאנחנו מדברים פה נאצ'ו עוד שנייה מחוץ לטורניר. נאצ'ו עוד שנייה יצא, שמעו. וואו, אבל נאצ'ו צריך להתרכז, לעשות את הקאמבק הזה. תנו לו את הכוח שלכם, חברים. האם רב שיצליח לחזור? הפליי הזה עם הגורדו הרג את פאג ב-50% בגיים 2, אבל כאן הוא לא הרג אותו ב-133. אני לא בעיה. נאצ'ו לוקח את הסטופ. אני לא ביאסט, אבל אני רוצה גיים 5, אוקיי? Let's go, נאצ'ו. כולנו רוצים גיים 5, תעיפו את ריפקייג' בשבילי. אני חייב משחק 5 בסט הזה. הוא יותר... וואו! וואו! זה מטורף! הוא יותר מדי טוב, נאצ'ו משחק יותר מדי טוב בשביל הלב... לא, לא! אומייגאד! זה כמעט שבר לו את השילד, זה יכול לשבור שילד. אוקיי, עוד ניסיון, לא דרג רגע, אוי, זה נגמר. זה נגמר! עוד קאמבק מנאצ'ו! וואו! וואו! אומייגאד! גיים פייב, חברים! גיים פייב! נאצ'ו נגד פאג! אומייגאד! נאצ'ו מטורף! מה זה? אני מפחד! איזה טיו, לאיזה טיו לעשות מנשן? הקומנטרטרקס כרגע זה אני ופנסי, האקו ופנסי. מי שכאן אחראי על עמדת סטרים, שומעים אותך? מי שכאן אחראי על עמדת סטרים זה גולדו, שהוא הטיו המרכזי. עוד טיו זה בדרך כלל מושי, לפעמים אדום, ודבאב.
פאג, נראה שהוא נשאר פוקס. וואו, חברים, זה הסט הכי טוב שאני ראיתי בסמאש ישראל. באמת, ואני עוד חשבתי שהסט של אימפאג היה טוב. תראו מה זה, אני כלום לעומת זה. וואו. אפשר קצת הייפ בצ'אט לקראת הסט הזה. מי אתם, צ'אט, מי אתם חושבים שינצח את משחק 5? תמצאו בפרק הבא. לא, אני רוצה לראות מה הם חושבים, אוקיי? אני רוצה לראות כאן צ'אנס. אני רוצה לראות כאן צ'אנס. חברים, הימור שלכם, מי לוקח? אני לא יכול להגיד מי ינצח, אבל זה יהיה קרוב ללא ספק. נראה שפאג ככה קצת עצבני, הולך מאוד חזק בתחילת המשחק. הוא ממש, נראה שהוא ממש מקפקף את נאצ'ו, אבל זה די, הוא לא ימות עד אחוזים מאוד מאוד גבוהים. מה זה היה האפסמש הזה? זה היה ניסיון אולי לריד לקפיצה, לא יודע, אבל הוא היה כאילו ביתר ממנו. אבל היי, לפחות הוא לא קיבל איזה פאניש. בסדר, הוא יחזיר את זה. הוא יחזיר את זה, הם שווים לגמרי. והוא ביתרון עכשיו, כי פאג כל כך לייט. כן. או, די, יש לו דברים מאוד סייף אני חייב להגיד, לא ידעתי את זה. כל הצ'אט פה בעד פאג ונגד נאצ'ו. האם זה, האם הם זה יחזור לי? אוקיי, הוא חטף על זה הפעם, נראה לי שפאג נמאס לו להיפגע מזה. זה היה אייר דודג' שהוא העניש כאן, אבל... אוקיי, פאג... אומייגאד! איך נאצ'ו פוגע בדברים האלה? נאצ'ו מטורף! פאג לא שחקן שנפגע בשטויות, הוא פשוט קורא מה דידידי עושה. וואו! אתה מה אתה אומר שדידידי מעצבן? דידידי זה heavy הכי מגניב במשחק. שקט. חברים, אדום טוקסיק. פאג עוד פעם מתעצבן קצת, מביא לו ככה חזק 110% הוא בקיל פרוטוקול. אבל זה לא אכפת לנאצ'ו, נאצ'ו יעשה קאמבק. לא, לא, עכשיו אכפת לו, אף מה שבא להרוג. סתם. אוקיי. אוקיי. נאצ'ו, מלך הקאמבקים של ישראל. הוא באמת קלאצ' איז פאק. או, אחלה של די-איי וסקייפ מנאצ'ו. אבל זה יתפוס אותו פעם. זה יתפוס אותו, קשה מאוד להגיב לאפנו של פוקס. כל הצ'אט כאן בעד פאג. סטוק אחרון אולי לנאצ'ו. פאג רוצה לסיים את זה, אחלה ג'בלוק, הולך על הדאונר, אחלה אפר. או! הוא מת? לא, הוא לא מת. חשבתי אולי הוא יחטוף פיינאפל. אבל וואו, פאג פה בהובלה מטורפת, נאצ'ו עוד פעם צריך להביא פה איזה קומבק מטורף כדי לקחת את זה. בוא נראה אם הוא יכול לעשות את זה. אוקיי, פעם שלישית, האם נאצ'ו יכול לעשות את הקומבק הזה? פעם אחרונה בסט הזה. 80% פאג. זה צריך היה להרוג. אומייגאד, 95%. אוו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 ו
ועכשיו מועדדים את פאג, לא ברור לי, נראה לי שכולם פה שיקורים היום. לא, הם קטינים חלקם. איזה קטינים אחי, קטינים אחי שיקורים. הם יכולים להיות שיקורים גם בלי אלכוהול. זה נכון. הם אחרי הבד טיים שלהם.